שלמות, ונכון הרבה אנשים אומרים, השכל שלי בשלמות, אני משתמש 100% בשכל שלי. ואנחנו אומרים לו, רגע, ואתה יכול בתיאוריה להגיע לשלמות יותר גדולה? אז אתה לא, אז אתה פסול. רק שלמות שאי אפשר יותר גדול. זאת אומרת שרבי נחמן דיבר הרבה על הנושא של שלמות, שאין שלמות אחריה, בהגדרה המילונית אין שלמות אחריה. עכשיו, בנוסף, דהיינו המוחלט. כן, למה הוא כתב שלמות שאין שלמות אחריה? כי יש, כי אם הוא אומר רק שלמות, כי אם הוא אומר איזה שלמות, יש מלא אנשים שרואים שהם בשלמות. אני בשלמות, אני בשלמות, ואז אתה אומר לו, אתה יכול להתקדם, הוא אומר לך כן, אז אתה אומר לו, רגע, אז אתה לא בשלמות בכלל, לא, אני בשלמות של עצמי עכשיו, אני שלם עם המציאות, אבל נשמח שצדר לי בית. בשלמות ש... לא, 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 בשלמות שאתה אומר, לא, לא מונם שצדר לי בית, זהו. מה לא משנה, לא, זה שלמות על שני אנטוזים. עכשיו, במקביל, הוא גם אמר הרבה דברים דומים על אלוהים. הוא אמר, נגיד, שלמות יש רק להשם יתברך, ומי שנכלל בו יש בו שלמות. זאת אומרת, הוא כאילו אמר, הנה, זאת השלמות, יש שלמות. אבל, אבל במקומות אחרים, אבל, הוא הציב דברים שונים. הוא אמר שיש דבר שנקרא מקיף למקיף עד אינסוף. זאת אומרת, אתה מגיע לאינסוף, לשלמות לאחד, ועכשיו יש לך עוד מקיף, עוד מקיף, עוד מקיף. אז וזה משהו שלא לא הבנתי, אמרתי, רגע, בסוף אתה מגיע לסוף, או שאתה מתקדם, לא, לא נתפסתי כאילו הסיפור. בצד אחד אתה אומר, אתה מגיע לסוף, שני אתה לא, יש כן, כן, זה לא היה ברור, זה לא ברור. אז התשובה היא פשוטה מאוד. בשכל הרגיל פה, זה לא מסתדר. בשכל הרגיל פה, זו שסיימת, או שלא סיימת את החיפוש. או שהבנת הכל, או שלא הבנת הכל. אין פה שתי אופציות. עכשיו, ומצד השכל של פה, לצורך הגדרה אני אגדיר שזהו, סיימת. בשביל ההגדרה שלנו שאי אפשר שזה דבר מבוכו, אז אני אגדיר שיש שלמות שבה אי אפשר להבין יותר. אי אפשר להבין יותר, פירושו שאין אפשרות לחידוש שכלי. אי אפשר להבין, פירושו אין אפשרות שיתחדש לי משהו. כי אם יש אפשרות שיתחדש לי משהו, אז אני בספק, אז אני בספק. אם אני בספק, אז אני לא בטוח, ואז אני לא במוחלט. מישהו אומר לך שהוא בטוח, שהוא אומר לך, אני בטוח שככה בכלל. אני אומר, רגע, יכול להיות שיום אחד תגלה משהו חדש באיזה נושא כלשהו בעולם? חכה, מה אני יודע, הכל? לא, לא, אוקיי. עכשיו, האם יכול להיות שמה שתגלה על נושא כלשהו בהקשר כלשהו בעולם, ישנה דעתך לגבי נושא אחר, ששנה דעתך לגבי נושא אחר, ששנה דעתך לגבי נושא הזה? הוא אומר לך, לא יודע. מאיפה יכול לדעת? ולכן, עד שאתה לא יודע את כל מה שאפשר לדעת, אתה לא יכול להיות בטוח בשום דבר באופן מוחלט. זאת אומרת שכדי להיות בטוח במשהו באופן מוחלט, אתה צריך לחשוב על כל האופציות. או להיות בטוח ששום דבר ששם לא יכול להשפיע על מה שאתה יודע. כי אם אתה לא בטוח... תכנת טוב על זה. לא, אבל אתה צריך בטוח בזה לגמרי. גם לא תכנת טוב. כבר אולי אני טועה. אמרת, אתה עושה לסוג של אלגוריתם שאין... לא, אבל אין אלגוריתם כזה. כי יש לו תמיד האולי. אתה לא יכול לעשות אלגוריתם ששורס את האולי. כי נגיד שבאללה נגיד, כן, אני אוכיח לך ששום דבר משם לא קשור לזה. ואולי זה כן קשור ואתה לא יודע. אתה יכול להוכיח שזה לא קשור. אתה יכול להוכיח שאתה לא יודע שזה קשור. אתה לא יכול להוכיח שזה לא קשור. אתה יכול להוכיח על סמך המידע הזה, אני לא רואה איך הוא קשור לשם. אבל אם אתה עושה, אבל גם מה שאתה עושה ברור... למרות שבלוגיקה... זהו, זה משנה לך. חקירה עצמה היא גורלת. למרות שאני אחדד לך עוד משהו. בן אדם שרוצה לדעת אם הוא הבין הכל או לא, אם הוא הבין משהו אחד בשלמות, שיבדוק אם הוא הבין דברים אחרים. אם יש אפילו דבר אחד שאתה לא מבין אותו, אז לא יכול להיות שהבנת משהו אחר בשלמות. כי השורש של כל התהליכים הוא אותו שורש. אז אם עוד לא הבנת למה הפילים שעושים רעש, למה זה גורם לציפורים לברוח, אם עוד לא הבנת את זה, ואם עוד לא הבנת למה הפילים באינדונזיה שונים מהפילים בסין, אם עוד לא הבנת את כל הסיבות של כל הדברים, אז אתה לא יכול להיות שהבנת את הסיבה לתהליך ההוא עד הסוף. כי הסיבה היא בסוף מתנקז לזקוקיות אחת. למה פילים זה ציפורים? סתם דוגמא. שאלה חזקה. נראה, אם אני אענה לך על זה, זה יעזור לך? אני צריך להסביר לך משהו על הכל. ראית אפילו את השאלה, לא שאלת נכון. הייתי צריך לשאול, ולמה הכל קורה? אבל עוד לא הבנת, אתה עדיין חושב שיש סיבה לפילים. לא, אתה קשר לי את זה. מה זה משנה עכשיו? אני מסביר את העיקרון. לא משנה. עכשיו אני מסביר את העיקרון. עכשיו מה שאני בא לומר, שבעיקרון, כדי, תקשיב, זה לא עניין של סיסמאות.
אני לא אכפת לי שמישהו יגיד שהוא יגיע למוחלט בלי זה. כאילו, אני מה אכפת לי? שיגיד, הגעתי למוחלט ואני לא יודע הכל. אני מה אכפת לי אם הוא יגיד, הוא אומר, בן אדם אומר, כן, ואני בטוח שזה ככה וככה. אוקיי, הוא יכול להגיד שהוא, אני לא נגדור, מבחינתי שיהיה בטוח. רק ברמה הטכנית, בן אדם, כל זמן שהוא לא, כל זמן שיש לו את האופציה לחשוב, אולי אני טועה, הוא לא בטוח. כן, כי כל זמן שאתה מסוגל לחשוב שההיפוך, עכשיו, כל זמן שאתה לא יודע הכל, ברמת ההיגיון, יכול להיות שאתה טועה. זהו, זה כל הסיפור. עכשיו, אני לא נגד בן אדם שאומר, מה, אז מה, אי אפשר להבין את עצמי בשלמות בלי שאני אבין הכל? לא, אני לא נגדך, מבחינתי תמצא דרך. אני רק מסביר בעיקרון, בן אדם אומר, ניסיתי להבין את עצמי, למה אני עוד לא מבין את עצמי על הסוף? אתה יודע למה? כי יש עוד דברים אחרים נוספים שלא הבנת. בן אדם אומר, אני כל כך הרבה מנסה להבין את עצמי, כל כך הרבה עדה שלא מבין את עצמי, כי יש בעולם הזה עוד דברים נוספים שעוד לא הבנת אותם. ואי אפשר להבין משהו אחד בלי שהבנת הכל. עכשיו תתחיל לנסות להבין בדברים נוספים. תתחיל לסגור טיפה. בבקשה, תודה. עכשיו תתחיל לפתח את המחשבה שלך בלהבין תהליכים באופן כללי, איך תהליכים פועלים. לפי איזה חוקים, זה עד שתגיע לשורש. עכשיו, ולכן יש מוחלטות. המוחלטות זה בסוף מה שדיברנו עליו אלף אלפי פעמים, שזה שיש בין זה אחד שאתה לא יודע שום דבר, ואז נגמר השאלה. זה מוחלטות, אם אתה לא יודע שום דבר, אז אתה לא יכול לדעת עוד משהו. אם הגעת למצב שאתה יודע שאתה לא יודע שום דבר, אז אתה אולי עוד יכול לדעת משהו. אבל אם אתה באמת בחדש שאתה לא יודע כלום, אז אתה לא יכול מתוך לא יודע כלום לדעת עוד משהו. עכשיו, זה לא שאתה יודע שאתה לא יכול לדעת שום דבר. זה לא שאתה אומר, כן, או, עכשיו אני לא יכול יותר לדעת שום דבר. לא, לא, זה לא מדובר על זה. פשוט מעצמו. כי אתה מבין? כי אם אני אומר, אני עכשיו הגעתי להבנה שאי אפשר יותר לדעת שום דבר. אז אפשר פתאום שתגלה שפתאום יכול להיות, מה יכול להיות שכן יכול להיות? אבל מה יכול להיות שיתחדש לו? שיתחדש לו שהוא כן יכול לדעת עוד משהו. הוא אומר, אני בטוח שאי אפשר לדעת. עכשיו אומרים לו, אתה יודע מה אתה לא בטוח, אתה יודע מה יכול להיות שיתחדש לך יום אחד? שתגלה שאי אפשר לדעת עוד משהו. אבל יש מצב שבו ברמה הפרקטית אתה באמת לא יודע כלום. כשאתה לא יודע כלום, זה לא משנה לך מה יגידו לך, יגידו לך, אתה יודע, אבל את הספר הוא לא קראת. אתה לא יודע כלום, אתה לא יודע שום דבר בשום הקשר. עכשיו, כשאתה במצב הזה, אז שום דבר לא יכול להתחדש לך. ואז, מה שאתה...